כשאנחנו קונים פעמוני רוח, או נותנים לילדים שלנו כלי נגינה כלשהו, חשוב שנוודא שהצליל עצמו הוא צליל נקי, צליל נעים לאוזן. כי הצלילים האלה משפיעים עלינו. הם משפיעים על שדות האנרגיה שלנו, הם משפיעים על המוח, הם משפיעים על הרגשות. כאשר שמים יש כל הצלילים האלה שהם כל מיני חרסינות שפוגעות אחת בשנייה וחורקות, או אבנים שפוגעות בשנייה וחורקות. הצלילים שיוצאים מהם הם צלילים אחורים, נכון? האם זה בדיוק סוג התרפיה שאנחנו רוצים להכניס לחיים? אחור? אז כשבודקים משהו שקונים למישהו מתנה, כדאי לוודא את איכות הצליל. חשוב שהצליל יהיה נקי, צליל טהור. אני דוקטור אסתיה חוטר גיזה. אני מלמדת ומטפלת בתרפיה בצליל בקולנים, קולני רטט וקולני תעודה במשולב. אני מאחלת יום טוב וצליל בריא ומשמח. הטלפון שלי הוא 0547-234584. יום טוב.